טוב, מוריי ורבותיי, אנחנו נפתח את מעמד זה של יום השנה השישי של פטירת אבי הבית, מורי חיים שלום, בן מורי עובדיה, זכותו יגן עלינו, ונבט ביתו ברכה, כפי שמצוין, אשר מסרו עצמם למען הפרט ולמען הכלל. לא מזמן ציינו את יום הזיכרון החמישי של אחד גם בגדולי הבית פה, מורי הצדיק, הרב סעדיה בן אור. ומעניין הדבר שאנחנו תמיד בחודש אדר מציינים את יום הזיכרון של גדולים אלו. ודווקא בחודש אדר, כמדי שנה בשנה, אנחנו קוראים את פרשיות ציווי המשכן ועשיית המשכן. אחד הדברים שתמיד אני שואל, מעניין שהמשכן, משכן של משה, וכן המשכן שהמשיך הלאה בשילה ובנוב ובגבעון, שהוא משכן זמני, התורה העריכה בזה 4 פרשיות מלאות. כאשר בית העולמים, בית הבחירה, בית המקדש בירושלים, התורה דיברה על זה ברמז, כי לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה. מכיוון שבעשיית המשכן יש פה המון רמזים, המון לימודים, ושמפרשי המקרא עומדים על זה, שיש לימודים גדולים מאוד למשכן הפרטי, משכן הלב של כל אחד ואחד, למשכן של אדם בונה בסביבתו. והנה אחד הדברים המצוינים של ערב זיכרון זה שאנחנו עושים למענם, שהם מסרו עצמם למען הבית הזה, למען המשכן מקדש מעט זה. גדולה מיתת צדיקים כשריפת בית אלוהינו, ואכן קרה הדבר שביחד עם פטירתם של צדיקים אלו נשרף מקדש מעט הקודם, שהיה ידוע כמה שהיה מקדש מעט וקטן, היה מלא קדושה וטהרה. אבל זכינו שלאחר פטירתם בנינו תל על בניין מקדש שנשרף, והנה ברוך השם אנחנו נמצאים בבית מקדש מעט חדש זה, ואנחנו היום נפתח את ערב הזיכרון לעילוי נשמתם, וזכותם יגן עלינו. ובמיוחד בשעות קשות אלו, שאנחנו עוברים שעות מאוד קשות. זה רק לא מזמן חזרנו מלוויה בבני ברק, של איזה אברך תלמיד ישיבה, שנקלע בנתניה בשבת חתן שם, ונהרג שם, שהוא בן לאחד ממש מהאברכים הטובים ביותר שהיה בבני ברק, בכולל חזון איש, שגם נפטר לפני 2 אלמנה ויתומים, ועוד סבל ועוד שבר, ושברו משפחה זו, שאותו תלמיד שהיה ממש שימש כאב לבני הבית, ליתומים, כהגדול שבהם, בן 25, הלך. בשעות קשות אלו